שימו לב, יש באולפן שי, לטליה, מתנה. וגם הבאנו לה עדי. שימו לב למשחק המילים שהשתולל פה באולפן, עדי סבו שלנו. מפרויקט 315, אחד הפרויקטים היותר מעניינים, הייתי אומר גם יוצאי דופן. ספרי לנו. במקוריות שלו ובחשיבות שלו. אני אשאל לטליה שתי מילים, מי שלא יודע, 315, עדי ביחד עם גיא לוי, החליטו לעבור על כל... תגיד לי עד במשפט, מה אני מספר את הסיפור שלך? אני אתחיל? תספרי על 315 בשתי מילים, ואז... קודם כל, גיא לוי יזם את הפרויקט, והצטרף אליו מושיק קוברסקי, ודי מהר אחרי זה אני הצטרפתי, ואחריי משה מלל. אנחנו רביעייה שמנהלים את הפרויקט. מה עושה הפרויקט? יש לנו צוות של מעל 100 מתנדבים, ועוד בערך 200 ברשימת המתנה. מטורף. פשוט עם ישראל נורא רוצה לעזור. ומה אתם עושים שם? מה אנחנו עושים? זה התחיל מלנתח את 315 הסעיפים של הנספח א' לכתב האישום בתיק 4000. שאמורים לטענת התביעה להוות את המתת בעסקת השוחד לכאורה בין נתניהו לאלוביץ'. אנחנו... אז עברתם פרסום, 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 ממש. כן, כל סעיף זה מורכב, זאת אומרת, זה דרישות כביכול לסיקור, ומיפינו את כל הסעיפים, גילינו שרובם ככולם, זאת אומרת, כמחצית, הם שקריים, כלומר, לא הייתה הענות בכלל, איפה שכתוב הדרישה נענתה, טליה נענתה, אני בטעות אמרתי בהרבה סרטונים נענתה, וטליה תקנה אותי לנענתה. אז לא, זה פשוט שקר וכזב. רגע, אנחנו נרחיב בהמשך, אני רוצה רק לדבר עם פרופסור אלמון. טליה מתנסית אלא, כי היא פרופסור והיא דוקטור. אני רציתי לראות את... אז יש פה... סניגוריה ציבורית אמיתית. כן, אתם הסניגוריה, נכון? של הציבור באמת. אז אני ניתן להדיק. אז הסניגוריה הציבורית, מטעם הסניגוריה הציבורית. שלא באתי, לא ממשפטים ולא מתקשורת. גם את, גם גיא, וכל החבורה, ומשה וכולי וכולי. יש לכם עבודה, יש לכם פרנסה, יש לכם חיים. יש לנו חיים עמוסים. שעות רבות בעניין הזה. והם אינם עורכי דין. זה מאוד חשוב לנו, מאוד. כל אחד, אנחנו משלמים מחירים על זה. אנחנו גם הרבה חושבים שאנחנו ממומנים, אז לא, זה הכל בהתנדבות. אנחנו מוציאים מכיסנו כספים בשביל לעבוד בזה. זה באמת התגייסות. אין ארגון מחול שמרפד את הכיסים שלכם בכסף? הם לא בצלם, ולא שוברים שתיקה. אין איזה מדינה אירופאית? הלוואי שהיה. אין מדינה אירופאית שמממנת את העניין הזה? לא, לא מדינה, לא ממשלה. לא. אז רגע, אז... אז אני אתאר לכם מה עשינו ומה אנחנו עומדים לעשות. עד כה אנחנו התחלנו מלנתח את 315 הסעיפים, אחרי שבדקנו את כולם וטייבנו אותם, עשינו בדיקות חוזרות ונשנות, התפרסנו הלאה, זאת אומרת, אנחנו היום, אנחנו יצאנו מתוך ה-315 הסעיפים, בדקנו סיקור השוואתי של איך סיקרו את נתניהו מול פוליטיקאים אחרים שהיו יריבים שלו בשתי תקופות עיקריות, בפיק הקטן ובפיק הגדול, כמו שהתביעה קוראת לזה, בחירות 2013 ובחירות 2015. וכמובן שנתניהו גילינו שקיבל סיקור הכי הרבה שלילי, הכי פחות חיובי. פיזית, איך זה קורה? אתם מקישים בגוגל את כל ה... זה עבודת נמלים שאין לתאר. איך אתם מגיעים לכל... זהו, חשוב לי להגיד שזה עבודה מאוד לא נוצצת ונעימה. חלק מהמאמרים ממש קבורים בארכיוני האחרים, לך תמצא. כן, אנחנו חופרים בארכיונים, וזה ממש עבודת נמלים, זה לקרוא המון כתבות. זה לא סתם לקרוא את הכתבה, זה ממש לקטלג אותה, לאפיין אותה, אם היא חיובית, אם היא שלילית, אם היא ניטרלית, במה היא עוסקת, אם זה אירוע חדשותי, אם זה יח"צ, וזה פשוט אלפי כתבות. אנחנו חילקנו את המתנדבים לקבוצות, ואנחנו שולחים כל אחד למשימה, ואז בודקים את הנתונים, ועורכים אותם, ומנתחים אותם. זה פשוט באמת עבודה אינסופית. אמרת שיש לך כמה מתנדבים, וכמה עוד בווייטינג ליסט, מה שנקרא? כן. כמה יש לכם? 200 בווייטינג ליסט, שאנחנו אולי... 200 אנשים רוצים לתת מזמנם, ומיתותיהם. כן, וזה ימים ולילות. ממש מדע. הוא זמר, והוא תותח ב... שלום, שלמה ארצי באופה. קוראים לו דור, והוא מהקריות, והוא פשוט תותח. כל פעם שאני רוצה לחפש משהו מיוחד, אני פונה אליו, והוא יושב בלילה וחופר ומוצא לנו דברים. אני חייב לפני שנשכח, אבל אני חייב, כי אתמול היה בספייס, סיפרתי לכם על הספייס, היה גיא לוי איתנו בספייס, וגיא לוי ממש בחד דמעות, דיברנו על נושא התקשורת. התקשורת המרכזית בארץ לא מזכירה אותם, לא מדברת עליהם, והם עושים עבודה, אגב, שיכולה לשנות את מהלך חיינו ולזכות את נתניהו, לא פחות. והתקשורת מרכזית, לא ערוץ 14,
החשוב, לא מדברת עליהם, כאילו הם לא קיימים. אז באמת מעניין אותי לשאול את עדי, עדי, תגידי, מה ראית בבית המשפט שהיית שם? טוב, הייתה לי, אני רוצה לשתף אתכם בחוויה. חשוב שיהיה לאירוע. וואו, אז אני אמהר. חוויה מאוד קשה. לא ציפיתי לחוות כזה דבר. זה היה יום דיונים על החקירות שעבר ניר חפץ. הקרינו על מסכים קטעים מהחקירות. אני פשוט הרגשתי שאני בתוך סרט אימה. זה היה מחריד לראות אדם שהוא ככה מרשים וגדול פיזית, ופשוט מושפל וצועקים עליו ומאיימים עליו. איך השופטים הגיבו? איך השפת גוף שלהם הייתה? היה לי קשר עין עם השופט ברעם. אופה. כן. מה אמרו עיניו של השופט? רוב האנשים בקהל פשוט הסתכלו על המסכים. אני הסתכלתי חלק מהזמן על ניר חפץ. ולא משנה, אוהבים או לא אוהבים אותו, זה פשוט לא רלוונטי, פשוט זה היה נורא. הוא היה לו קשה מאוד. והשופט? וגם השופט ברם מסתכל עליו. בכל אופן, המטרה, אני מניחה, של עורך דין בן צור הייתה להבין איך נעשה המסע ומתן לעסקת, איך קוראים לזה? עד מדינה. כן. אני מוכרח לצערי לסיים בנקודה הזאת. זהו דוקטור עדי סבו, עדי סבו עם פרויקט 315. כל הכבוד, בשם הציבור, שחפץ אמת בישראל, כל הכבוד בשמו. נכון, פרופסור איינהורן, מזל טוב ליום הולדתך. תודה. אנחנו נמשיך להיפגש.